הגדים שגרנו בהם, חברים, הם משנת 2001. זה הגדרות של המושבה הגרמנית, ימין ושמאל? זה המושב, כן. ואיזה שנה זה בערך? זה 1909, אני כבר פה. אני לא יודע איזה שנה, 1909. אוקיי. והשנה שהוא נקבע פה, בסדר? אז היה רק מבנה אבן שטוח, הבניין הזה, חברים, עד היום עומד, אני אראה לכם עוד מעט את הבניין הזה, עד היום נמצא למעלה, זה הבניין היחיד שהבא הם לא הצליחו לרכוש. הוא נמצא ממש כזה, בשטח הגלים תקוע להם פה בעצם בגרון. לפני שירדנו רואים אותו מהצד, לא? כן, בדיוק, בדיוק. אבל רואים אותו גם טוב מאוד למטה, רואים את הנדודים של הבא, הוא מתקדם. עופר. מקדש ראשי, אין מקדש ראשי. לא, אמרת אחד ראשי בכל יבשת. כן, כן. כי יש גם כל קהילה גם עשה איזה משהו קטן בשבילה. אבל יש, זה נמצא בדלהי. עוד הוא דלהי. האדריכל שתכנן את הגנים שאנחנו מטיילים בהם, את אותו אדריכל, פארק מוסאפה, בהאי קנדי. ולכן גם בסוף הגנים אנחנו נראה מין הומאז' כזה, לראות גם כן פרח לוטוס שנפתח ככה. לשיקגו, אבל יש לנו גם פה סמואה, סידני, אוסטרליה, פנמה, קמפלה, אוגנדה וכו'. איפשהו חסר לי גם פרנקפורט, גרמניה. כן, זה אירופי, זה פרנקפורט? כן. המקדש האירופי נמצא בפרנקפורט. עוד פעם, הדגש של חברים, זה לא מקדש ברשות דתית. זה לא מקום קדוש, זה לא מקום לתפילה דווקא של בהאים. להפך, זה מקום מפגש של בני כל הדתות, שמתם לב, כל הקונספט של הדת זה לאחד את כל העולם. שבני כל הדתות יכולים לבוא, להתפלל, לדבר, לשוחח, לעשות דיאלוג וכו'. מתי הם מגיעים לארץ? באיזה תאריך זה הימים? אין תאריך מיוחד, זה לא כמו החאג' המוסלמי. למרות שהדת הבאית שעבר הרבה עקרונות, נגיד יש להם גם חודש צום, חודש של 19 יום, חודש של צום, אז הם שאלו הרבה דברים, הרבה רעיונות מהאסלאם, אבל הם לקחו כמה שיותר רחוק מזה, אין יום בשנה. יש תקופות, וזה בגדול, הם פשוט מגיעים למין סיורים מאורגנים, כן? ולפה אני לא יכול לבוא עם קבוצה אף פעם, אין אפשרות? אם אתה מזמין, אתה יכול. אם אתה מזמין, אתה יכול. לא תמיד. אך לדעת. זה לא תלמידים? זה לא מייסד. זה הבן של העולה. אוקיי, זה הבדול בהם. הוא קבור גם כן במקדש כאן. נכד, לא? לא, זה הבן, הבן של בהאולה. של הנביא השני. של הנביא השני, שמימש את צוואת אביו, את הצוואה, להביא את הנביא הראשון לקבורה כאן. איפה הנביא הראשון? הנביא הראשון, זה מאוד בעייתי, הם לא מציגים תמונות של הבא, ובמיוחד לא של בהאולה. יש תמונה, בוויקיפדיה יש, אצל בהאים בחיים לא תראה את זה, מבחינתם, בהאולה לא רק נביא, הוא גם התגלמות האל, לפני האדמה. ולכן אסור להראות תמונה שלו, יש מקום אחד ויחיד שבו תמונתו מוצגת, כל בהאי זוכה לראות אותה פעם אחת ויחידה בחיים, כשהוא עושה מסע לי על הרגל, מבקר בבניין הארכיון, זה שנראה כמו מקדש יווני, שם הוא רואה את ספר הקודש, ספר הקודש ביותר, כמו לראות את פחות הברית, ואת התמונה נפתח ארון עם התמונה האחת והיחידה שהבהאים מציגים של בהר לעצמו. ובשביל הבהאים זה כאילו שיא הביקור. מה זה אייפל פה? מה זה? זה ראינו אותו בתמונה הזאת, זה מפגש של הבהאים באירופה, כן? כל ה... אבל יש את התמונה הזאת ויש תמונה כזאת 50 שנה אחר כך, ואז כבר רואים עשרות אלפי אנשים מתחת לאייפל. אני רואה שהיא לא מופיעה פה התמונה הזאת. אנחנו בשני מסצים. כן, חברים, בואו נתקדם. אני מצטער, אחת עבר הזמן.
מה זה? לא, זה צילום של זה ממש נראה כמו stairway to heaven, אמרת לגוף לגן עדן. ראיתם איך ממש ידיים שמחבקות את המדרגות האלה? איזה מים גורמים לאורך המדרגות? אפשר לראות, יש פה גם כ-2,000 נורות המבטיחות שתמיד יהיה אור בגן, יום ולילה. למה לא 1,900? למה לא 1,900? למה לא 1,900? לא הכל, לא בכוח. זה מסתדר יופי. מה עוד? אפשר לראות גם את שלושת החלקים של הטבע שעליהם דיברנו. מישהו קודם כל שאל אותי על הווילה הזאת. התחילה לטעות על צידה. לגלוש, לגלוש. אבל אני רוצה שתסתרו לכיוון המקדש. יש פה משהו שמאוד בולט בעין. ראינו קודם, לכל החנגנים אנחנו רואים סימטריה מושלמת. דווקא פה הסימטריה נשברת. דווקא נשברת על ידי הברושים האלה. מה עושים פה ברושים? חברים כפי שראיתם בסרט. בדיוק מתחת לברושים האלה עמד בהאולה ואמר לבן שלו פה, פה תקבור את הבב. זה אירוע היסטורי שהביא את הדת לחיפה. לכן, הוחלט להשאיר את הברושים במקומם, לכן דווקא פה הסימטריה נשברת, אבל יש כאלה שאומרים שדווקא זה מייפה את העניין שלו דווקא כאן. כאן יש כזאת שלוח של הסימטריה. טוב, חברים, בואו נמשיך את הברושים. הבן של הנביא השני, בהאולה, שהוא זה שהביא את כל הסיפור הזה, הוא הביא לקבורה, ולכן זכה גם הוא להיקבר לידו. אתם תראו גם שתי תמונות שהן בעצם תפילות, בערבית או באנגלית, שזה התפילה שבה הם אומרים בזמן שהם מבקרים באתר. כמו כן תראו מעל סמל, זה אחד מהסמלים הבאים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. עכשיו בואו ניגע סימה, להוריד נעליים בכניסה, אנחנו נפגשים פה עוד 5 דקות. זה בגדול מחולק כרגע ל9 חדרים. הוא שואל, מה זה קבוצה אם זה מורים? ידני, חוקרים בהם באוניברסיטה. כן. הוא לא קיבל את הדיווח, יש את ההזמנה המודפסת שם. זה מלמעלה או למטה? הוא לא מכיר את זה, כי זה לא סטנדרטי, כן? זה לא סטנדרטי להמשיך לסטטי, הם לא מכירים. הדיווח לא ירד אליו. למטה? הוא חשב שהמנהל יבוא, הנה לא. ממתי? מהמקדש או מהצד השני? טוב, בסדר, הנה בא לאורי. אין אורי. עכשיו יש לי דקה, נתחיל להעביר פה את הדיווח. יש שטר שדוד לב, כשנכנסנו למתחם פה, היה עוד בניין שם. זה נקרא כתובת, נכון. זה בית עולי הרגל המזרחי. ראשון, בהתחלה הבאים התחלקו לשוויון מלא בין כל בני אדם, אבל תמיד יש הבדלים שהם לא כל כך ניתנים לגישור. הייתה הפרדה בין עולי הרגל המזרחים והמערבים. אז פה היו בעיקר הסיבה, למרות השוויון לגברים לנשים, הסיבה העיקרית... יש שם שוטים עם חור ושם שוטים עם מסלם. לא רק. תבוא אדון, בואו. אני באמצע עצמו, טוב. בפני עצמו. במקור זה היה מבנה אבן פשוט עם גג שטוח. ראינו חלק מהתמונות במרכז מבקרים, ראינו חלק מהתמונות בסרט. זה היה ממש מבנה אבן פשוט ושטוח, שאחר כך הורחב כדי שהוא יהיה סימטרי, שהקבר יהיה ממש באמצע. ורק 50 שנה אחר כך, אוקיי, הבב נקבע פה ב-1909, רק 50 שנה אחר כך נבנה המקדש כפי שאתם רואים אותו היום. זה בעצם כיסוי שפשוט הולבש מעל הגג השטוח. אז כל מה שאתם רואים מעל זה המקדש המודרני מ-1953. אני רוצה שנשים לב קצת לאדריכלות של המבנה הזה. תסתכלו על הקומה האמצעית. קומה התחתונה, הקומה האמצעית, איזה סגנון זה מזכיר לכם? איזה סגנון אדריכלית זה מזכיר לכם? פרסי, הודי, מוסלמי, נכון? מזרחי. בואו נסתכל קומה מעל.
המדרשים האלה, איזה סגנון זה מזכיר לכם? בכנסת. נשיאתי, נוצרי, נכון? חברים, הכל זה בכוונה, זה סוף סגנון אקלקטי, שילוב של שלל סגנונות, במטרה אחת ועיקרית, לשלב סגנונות ממזרח ומערב תחת כיפה אחת, להביא לשלום עולמי. זו המטרה העיקרית של הדת הזאת, והיא מייצגת בצורה נפלאה בהתחלות של המבנה. רואים עוד שני עולי רגל בעין, עוד שני אנשים שאם הייתם רואים ברחוב, בחיים לא הייתם מנחים שהם עולי רגל בעין. עכשיו אני רוצה שתשים לב... לא נוצרי רגל, הם נוצרי רגל. הם עושים הכל. הם מתחילים בדרך כלל מלמטה, עולים. יש אהובות מרקות, אין לי בחלק האלה? כן, תודה לך. אופה, זה מאוד גמיש. רגע, תמשיך עכשיו עם המבנה. תכף אני אסביר, תכף. חבר אותי לדבר על המבנה, אז אני אצלת את המבנה. חברים, אפשר לשים לב לכמה סמלים בחי. אמרנו שלמעשה כמעט אי אפשר לזהות בחי, אבל אם אתם רואים אחד משני הסמלים הבאים, עכשיו ממש באמצע הבניין, יש עיגול בתוכו כוכב ובפנים כיתוב בערבית. הכיתוב הזה זה יבהה אילבהה, שבשביל הבהאים להגיד את המשפט הזה זה כמו להגיד את שמו המפורש של האל. בגדול מה שאתם רואים הסמל הזה זה בעצם קליגרפיה. זה ציור, אוקיי? ציור שמשתמש באותיות ויוצר משפט. אז זה הסמל הבהאי הכי נפוץ. בעבר זה היה ממש ככה, הבהאים היו אומרים שלום אחד לשני, יבהה אילבהה. היום זה כמעט כמו הלב וולדמורט, אסור לבטא את הדבר הזה. איך זה נאמר? יא בהא אילא בהא, אני לא יודע אם הביטוי שלי בערבית הוא מדויק. יא בהא אילא בהא. אוקיי, היום הבהאים לא משתמשים בזה כי זה כמו להגיד את שמו המפורש שלהם. אתה מזכיר לי במקצב את אלא אלא אלא. יכול להיות. תשמע, זה גם לא רחוק מזה, כי המשמעות של המשפט זה של בהא אללה הוא שליח האל. מוחמד רסול אללה. זה מאוד מאוד מזכיר. עכשיו חברים, על פינות המבנה, אנחנו כאן נראה אותה שמאלה, תוכלו לראות על הפינות, מין אליפסה, ובתוכה כיתוב באותיות זהב. רציתי לעשות את זה למעלה, אבל בגלל ה... קטע עם ההבטחה זה קצת מסתבך. ככה המבנה נראה במקור, כן? זה... תגוז, בלי כלום. כן, בלי כלום. ומה שאתם רואים פשוט הולבש מעל. זה פשוט הולבש מעל. טוב, זה השיטה המודולרית. כשיש עוד כסף, אז ממשיכים הלאה. מה יש בקומה האמצעית והעליונה? אני לא יודע, אין לי שם גישה, אז אני לא יודע לענות לך. מה זה הכיפות בפינות? אז ככה, הסמל בפינות, מה שאתם רואים, חברים, אם נסובב את הסמל הזה 90 מעלות, כן? אפשר לראות קודם כל שני כוכבים, שני הכוכבים מייצגים את שני הנביאים, הבב ובהאולה, אבל אפשר לראות, כולם יודעים על איזה סמל אני מדבר? בפינות של המבנה, אוקיי? ורואים שלושה קווים, עורקים וקו אחד שחוצה אותם במאונח. המשמעות של הסמל הזה, קודם כל זאת, גם זאת קליגרפיה, גם זה ציור שמשתמש באותיות כדי ליצור תמונה כזאת. כלומר השם של בהא, של בהא עולם מופיע 4 פעמים בסמל הזה. המשמעות של הסמל, חברים, הקו התחתון מייצג את האנושות, הקו העליון את האלוהות, הקו האמצעי את מה שבין האנושות לאלוהות, כלומר הנבואה, הנביאים, והקו שחוצה הכל זהו רצון האל. זה המשמעות של הסמל. אז אם אתם רואים מישהו, אחד משני הסמלים האלה, אתם יכולים לדעת בוודאות שהוא בהאי, אבל זה בערך הדרך היחידה. הם אוהבים כוכבים. מה? אוהבים כוכבים. כן. כן, זה נכון. גם כוכב מחומש זה סמל בהאי. אתה יכול להיות בהרבה מקומות כוכבים מחומשים, אולי ראיתם את זה על הדלתות במקדש. לא, זה גם היה לך הרבה כוכבים בדשא. אבל הכוכבים שראינו תוך כדי הסיור בגן, הם כולם היו סימטרים של 8, רק ליופי. כוכב של 5 זה סמל בהאי. למה? זה מזכיר להם את האדם הויטרובי, והם אומרים שגוף האדם זה דרכו נכנס את האלוהות, משהו כזה.
הכוכב מחומש הוא גם סמל דתי, אבל שני הסמלים האלה הם הסמלים הכי פופולריים. זאת אומרת, כמו שאנחנו הולכים עם מגן דוד, הם ילכו עם הדבר הזה. אבל הקווים הם מונחים. הם הולכים עם שרשרות והרבה מאוד עם טבעות. הרבה פעמים תראה את הסמל הזה, הוא נקרא סמל הטבעת, כי בהר אולי היה חוטא איתו ממש. אז דניאל, הקווים הם מונחים, לא מונחים. כן, אבל אתה יכול לסובב את הסמל. מנוחות. עכשיו חברים, אני רוצה לעשות עכשיו קישור מאוד מעניין למה שדיברנו קודם את אלה תלוי לאבדול בהא. אבדול בהא חברים זה הבחור שכחל. זה אבדול בהא, כן, ראינו את התמונה שלו כמה פעמים בסרט. הבן של בהא, אולי הנביא השני והחשוב ביותר. אבדול בהא, הוא בשנת 1914 עומד פה, נפגש עם עולי הרגל, עם עולי רגל בהיים. הוא היה בית עולי הרגל המזרחי, אמרתי שהיה פיצול מערבי מזרחי. יש גם בית עולי רגל מערבי? כן, אנחנו נעבור לידו אחר כך. אה, נמצא במקום אחר. כן, בעבר, כן, עד שנות ה-60 היה פיצול. הגישה הייתה שפערי התרבות עדיין גדולים מדי, צריך לגשר עליהם. עולי רגל מהמזרח לא יכולים לישון באותו חדר עם נשים. שוויון מלא, אבל זה קצת בעייתי, כן? להשתמש באותם שירותים, לא יודע, אחד ליד השני בשירותים וכו'. אצל כל מי שהגיע במזרח זה חייב להיות בניינים נפרדים בין גברים ונשים. היה גם שינוי הבדל תרבותי למערבים, היה יותר חשוב לשבת ולדבר עם אבדול בהא. אבדול בהא זה עבד בהא, הבן, או עם האנשים האחרים מהמשפחה הקדושה, היה יותר חשוב להם הקשר האישי. ועולי הרגל המזרחים היה הכי חשוב להיות קרוב לקבר, קרוב למשהו פיזי מוחשי. בקיצור, אותו אבדול בהא עושה נאום פה לעולי הרגל על החזון שלו, והחזון חברים נשמע כך, תגידו לי אם זה נשמע לכם מוכר. בעתיד המרחק בין עכו וחיפה ייבנה, שתי ערים תתחברנה ותהיינה לאחת. איזה שנה זה נכתב? סליחה? 1914. אוקיי. 12 שנים אחרי הטקסט. רמז דק, אלטנוילנד, 1902. כן, לא. אוקיי. שתי ערים תעשינה לשני חלקים גדולים של כרך אחד גדול. אני רואה בבירור איך זה יהפוך לאחד השווקים בעולם. אחד השווקים הגדולים בעולם. המפרץ בחצי הקשת ייבנה להיות נמל נהדר, שבו אוניות מכל המדינות תמצא מקלט. הספינות הגדולות של כל העמים יבואו לחוף הזה ויביאו על סיפונן אלפי אלפי אנשים מכל חלקי העולם. ההר והמישור יחוסו בבניינים מודרניים ביותר, בהיכלות מפוארים, תעשיות תוקמנה, מוסדות צדקה יווסדו. אנשי התרבות והציוויליזציה מכל האומות יבואו למזק את תרבותם ביחד ולסלול את הדרך לאחוות האדם. גנים נפלאים, פרדסים, חורשות ופארקים ייבנו מכל צד. בלילה העיר תואר על ידי חשמל. לכל אורך הנמל מעכו עד חיפה יש שביל אחד מואר. מגדלי אור ענקיים יוקמו משני צידי הכרמל לאורות דרך האוניות. לילה תאורת הכשלחתם? אנחנו נכנס לנו נביא. על הכרמל כולו, מראשו ועד הגלב יהיה טבול בים של אור. כשאחד יעמוד על פרגת הכרמל, ויצפה על המחזה הנשגב והנפלא הזה שאין כמותו על פני האדמה. אז חברים, אנחנו לא יודעים אם אבדול בהא בעצמו קרא את אלטנוילנד של הרצל, אם הוא היה כזה ציוני. למעשה לא הייתה שפה משותפת, זאת אומרת אלטנוילנד תורגם לשלל שפות, אבל בתקופה ההיא לאף שפה שאבדול בהא דיבר. אבל מצד שני, אבדול בהא כן טייל בעולם, כן נפגש עם, בין אם חברי התנועה הציונית כאן, או כנראה עם אנשים שכן הכירו את אלטנוילנד, והוא תהיה לה הרבה באירופה, ראינו את התנועה שלו בפריז, נפגש עם הקהילה הבאית. ייתכן והוא שמע, ייתכן שמישהו סיפר לו, ייתכן ופשוט נחה עליו. אבדול, אבדול, זה אבדול כתב. זה אבדול בהא, הבן של בהא אולה. זה שם מתחת לאייפל, זה ראינו. כן. הוא כתב את זה, חברים, זה יוצא כמעט מילה במילה, או לפחות רעיונית. אבל באותו סדר, ממש לפי מה שהרצל כתב באלטנוילנד. פשוט מדהים, אין לנו הוכחה, לעולם לא נדע עד שלא נמציא מכונת זמן אמיתית ולא את הקשקוש הזה שלי.
אבל זה נורא מעניין לראות ששני אנשים דגולים, היה להם ממש אותו רעיון ואותו חזון, שדיבר אותו דבר, והחזון הזה ממש התממש. גם אם הוא התיק את זה, סימן שהוא ראה בזה משהו בינלאומי, הוא ראה בזה שהוא... זה התפורה שהוא רצה שיהיה פה מסביב. ואיזה שפות הוא דיבר? הוא ערבית, פרסית. איך אתה אוכל עם הזמנים? אנחנו, תשמע, זה היה קריטי. כל היתר יותר גמיש. אנחנו בפיגור של 20 דקות. אין בעיה. שבת היום, שבת היום. כן, שבת היום. זה היהודים. אז חבר, אז בואו נמשיך. זה אורתודוקסי. עוד משהו אחד קטן, בכל זאת חברים. אנחנו כל הזמן מרחים על האבנים האדומות האלה. מאיזה מכתבה זה מגיע? לא, זה חלק. קודם כל מה זה חברים? מה זה? רעפים. רעפים שבורות. גגות רעפים, טרקוטה. אוקיי, גגות רעפים. אז קודם כל, למה יש פה גגות רעפים חברים? יש לזה שתי סיבות. טמפלרים. סיבה אחת, שנייה, סיבה אחת. זה... סיבה ציורית כזאת. חברים, אנחנו מטיילים פה בגן עדן, אבל אנחנו רגילים כל הזמן להיות במרוץ החיים. כל הזמן רוצים לאנשהו. על האבנים האלה קצת קשה ללכת, קשה לרוץ בכל מקרה, כן? זה אומר לך, תעת, זה עושה צליל מיוחד, אומר לך, תפתח את החושים שלך, תהנה ממה שמסביב, תהנה מההרמוניה עם הטבע, ולא... בוא נתקדם, אנחנו באיחור או לא באיחור וכו'. עוד סיבה, חברים, וזו כנראה הסיבה העיקרית. האדריכל פה, פאריבוס סבא, רצה ליצור אשליה מאוד מעניינת. תסתובבו כולם לצד השני. מה אתם רואים? זה הרצף. את הרצף וגגות הרעפים. חברים, הטמפלרים היו הראשונים בארץ לבנות עם גגות רעפים אדומים. לפני זה הגגות היו פשוט שטוחים, אנשים ישנו על המרפסות כמו אצל כל הרבים עד ימינו. היו ראשונים על הגגות, זה היה מזגן של פעם. הטמפלרים היו ראשונים שבנו ככה עם גגות רעפים. כשבנו פה את הגנים, חברים, רק ב-2001 הם נפתחו, כן? הם נבנו בין 87 ל-2001. אני בכלל רוצה ליצור מין המשך טבעי בין המושבה לגנים. לכן הוא עשה, בכל טרסה, השתמש ברצפה כרעפים אדומות, ובין לבין יש את הדשא. כל מה שצריך כדי לראות את האשלה היפה הזאת, לזכור מסוק, אולי בטיול הבא של המתים לטיולים, לעלות למעלה ולראות איך בצורה יפהפייה זה נראה כמו הגגות של הבתים, הגנים שבין הבתים, וכן הלאה. זה יפהפה. המעקות זה שיש? או אבן מקומית? הרוב, תשמעי, אני לא יכול להגיד לך כל אבן ואבן. 87% מהאבן בגנים היא מקומית. מקומית. חלק מהאבן זה אבן גיר ישראלית שנשלחה לאיטליה, למירוק והוחזרה. הם צחקו על זה המון, על זה שכנראה הפעם היחידה בהיסטוריה ששולחים אבן לאיטליה ולא הפוך. חלק זה שיש אמיתי איטלקי. חלק. מאיפה כל הכסף, חברים? כל הכסף מגיע אך ורק מתרומות, אך ורק מבהיים. זה אומר שאם מישהו מכם ירצה לתרום, לא משנה דולר או מיליארד דולר, לא יקחו לא את זה ולא את זה. הם לא לוקחים תרומות. רק מבהאי. עכשיו נשאלת השאלה, בתור בהאי, כמה כסף צריך לתרום? 19 דולר. אז התשובה היא, חברים, לא 19 דולר. 19 אחוז. התשובה היא, חברים, קודם כל, מכל ההכנסות, צריך, זה המלצה דרך אגב, אף אחד לא בודק אותך, כל אחד תורם מה שהוא רוצה, כי אבל תפשו. זו המלצה בלבד. מההכנסות שלך, קודם כל אתה משתמש בכסף לדברים הכי חיוניים. כלומר, קורת גג, לבוש, מזון וכו'. ממה שנשאר, כלומר, מה שנקרא הכנסה פנויה. ממה שנשאר צריך לתת כמה? אמרת קודם? 19%. 19% חבר. מה כנסת נוסף? 19%. לבית. כן, אבל תחשוב שמעשה לוקחים מהכל. אצלהם זה כבר שלב אחד קדימה מבחינה סוציאלית, כן? זה אומר, כי עשיר באמת יתרום כמעט 19%. מישהו עני, אז הוא ייתן יתרום הרבה פחות מהם. כמעט חומש. אבל חומש לא מהכל. חברים, בואו נתקדם. מוכר למס? על התפילה, איך בהאי מתפלל. זה ישנה מכל מה שאנחנו מכירים. בהאי, חברים, יכול להתפלל בכל מקום. קודם כל, יש לו בחירה בין תפילה אחת ארוכה לשלוש צרות. אני אומר אחת ארוכה, ארוכה זה 5 דקות, צרות זה דקה כל אחת. כן? אז כל בהאי, קודם כל בוחר אם הוא רוצה את אחת ארוכה או שלוש צרות. אחר כך בהאי יכול להתפלל איפה שהוא רוצה. מתי שהוא רוצה, באיזו שפה שהוא רוצה, הכל מתורגם למעל 800 שפות, באיזו מנגינה שהוא רוצה, באיזו תנוחה שהוא רוצה. למעשה, הכלל היחיד, חברים, זה שכשבהאי מתפלל, הוא צריך קודם כל להתפלל לכיוון היוהקו, אבל שנית, הוא צריך לעשות את זה כשהוא לבד, בשקט ושלווה, בהרמוניה עם עצמו והסביבה. ולא כפי שכולנו רגילים,
בבניין מיוחד עם קבוצה גדולה של אנשים. זה גישה שונה לגמרי. אותו עניין, אם הוא עומד פה ומפרק מונאקו, הגב שלו לכיוון המנסה. זה לא משנה. לא משנה, גם כשאתה, בוא נגיד, כשאתה עומד, לא יודע, מול הכותל, הגב שלך ל, לא יודע מה, להר מירון או לא יודע. אוקיי? לא להר מירון. אבל אתה, תמיד תהיה עם גב למקום קדוש כלשהו אחר. זה מה לעשות. אין תפילה ציבורית בלבד חגים וזמן קבורה. דרך אגב לקבורה, אין שום מנהגים מיוחדים, לא קבורה ולא חתונה. הכלל היחיד לגבי מוות, לגבי קבורה, זה שאדם כשהוא מת... אדם כשהוא מת הוא חייב להיקבר במרחק שעה ממקום מותו. לא הוסבר האם זה שעה ברגל, על חמור, על למבורגיני או על מטוס סילון, אבל שעה. בגדול הרעיון הוא להיקבר קרוב, אם מתת איפה שמתת, כנראה שיש סיבה לזה. מלטלין. לכן, לדוגמה, שוגי אפנדי, הנין של בהאולה, הנכד של עבדול בהא, מי שהיה המנהיג של הקהילה הבאה 37 שנים, עד שנות ה-60, נפטר מהתקף לב באופן מפתיע בגיל 60 בלונדון. ולכן הוא קבור בלונדון ולא ביחד עם כל המשפחה הקדושה פה בחיפה. מבנה רצינית? לא ידעו, לא בכל. לגבי חתונה נגיד, הם עושים כל אחד לפי הכללים, לפי המנהגים המקומיים. זאת אומרת, בישראל מבחינתם יכולים להתחתן תחת חופה. באופן תיאורטי, כן? יש משפט אחד שכל בהאי צריך להגיד לבת זוגתו, ובת זוגתו צריכה להגיד לו. משפט אחד של, הנה אנחנו מתאחדים פה תחת ברכתו של בהאולה. מה עוד? עוד משהו מעניין חברים? ברוב הדתות הדת עוברת בירושה, בוא נגיד ככה, או דרך גנטיקה. אצלנו, לפי האמא, אם האמא יהודי, הילד יהודי, אצל המוסלמים, אם האבא מוסלמי, הילד מוסלמי. יש מקרים של האם היהודי אבא מוסלמי צריך פסיכיאטר טוב, גם זה קורה. בנצרות אחרי שבוע מגבילים את הילד והופך להיות נוצרי. אצל לילד, ברוב הדתות לילד אין בחירה. בדת הבאית, עד גיל 15 הילד מוגדר כחסר דת. עד אז ההורים אומרים ללמד אותו על הדת הבאית, אבל גם על דתות מונותאיסטיות אחרות. רק בגיל 15 הילד לבד בוחר באיזה דת הוא רוצה, הוא בוחר לעצמו את דתו. בין אם זה יהדות, סליחה, בין אם זה דת בהאית, כל דת אחרת, או שום דת. אבל יש חופש בחירה, הם החליטו שמגיל 15 אדם מספיק בוגר כדי להחליט, או שזה בדיוק הגיל שאתה מורד בהורים, אבל זה סיפור אחר. אבל גיל 15 זה גיל מספיק בוגר כדי לקבל החלטה כזאת משמעותית לגבי הצלחה ולגבי התקווה. מה עוד? איך מצטרפים? הפרוצדורה עצמה היא מאוד פשוטה חברים, לדעת ליברלית, מודרנית, נכנס לאינטרנט ומלא טופס ברוך הבא. יש משפט אחד שאתה צריך להגיד לעד בהאי. שם זה נגמר, חברים, לא על הדשא. לא על הדשא. אז ככה, חברים, יש... כן, אתם שואלים הרבה שאלות, איזה משפט הייתי? אמרת, איך מצטרפים, אמרת, איך מצטרפים טופס, אומרים משפט, אבל צריך להבין שיש פה תהליך רוחני. עוד הבאי נורא לא אוהבים את הגישה של תגיד משפט אתה בהאי. צריך להבין למה אתה מצטרף, כל הדעת כולה, אחת המצוות שלה זה ללמוד בעצמך את כל המשמעויות, את כל הרוחניות שמאחוריה. זה לא שאתה ניגש ושואל איך אני אצטרף, בוא תגיד את המשפט, תחתום פה אתה בהאי. אומרים לך, הנה, קח ספרים, שף, תקרא בבית, תחזור לנו עוד חצי שעה, תגיד את המשפט, אז תצטרף. אתה צריך להבין מה אתה עושה ולאן אתה נכנס. אוקיי? כאמור, הדת אוטודידקטית, לימוד עצמי ומאוד אישית. אף אחד לא דואג לך פה, אף אחד לא אומר לך מה לעשות, אתה צריך. לכן אתה צריך להבין מה אתה עושה, ולאן אתה נכנס ולמה אתה עושה את מה שאתה עושה. לגבי איסורים, חברים, אסור להשתמש בכל דבר שמשפיע על ההכרה
על ההכרה שלך ויכול לפגוע בהסתכלות שלך על, על מוסר. לכן, אסור כל שימוש בסמים כשתחת ההגדרה של סמים נכנס אלכוהול. כל סדירה זה חטא חמור בהאי, ועל זה מעיפים אותך מהקהילה לחמש שנים. בשר אוכלים, יש איזו טענה שבעתיד כשיהיה שלום עולמי אז גם כולם יהיו צמחונים. אבל אנחנו חיים בעולם האמיתי, אין שום איסור על אכילת בשר או מזון. ישוד, חברים, ישוד מותר. אני רואה ששתי הסיבות, חברים, רק אחד-אחד, כן? הנושא של ישוד, אני, ההערכה שלי, כן? שהישוד מותר משתי סיבות. קודם כל, כי בדרך כלל ישוד, להבדיל מאלכוהול ולפעמים, פחות משפיע על התודעה, פחות פוגע בך, ביכולת שלך להבדיל בין טוב ורע. וסיבה שנייה, בגלל שהדת נולדה במזרח, נולדה בפרס, כולם שם כבר מעשנים. ואלכוהול כבר גם ככה אסור. אם הם היו אוסרים על אישור, אף אחד לא היה מצטרף לדת הזאת לעולם. לפחות לא בפרס. זה הגישה שלי, כן. זה לשאלה הבאה, זה מתקשר, האם מותר פוליגמיה? אז ככה, זה סיפור מאוד מעניין. אסור פוליגמיה, מותר אך ורק אישה אחת. האם זה הפריע לבהלולה שתהיה לנו שלוש נשים? לא. אבל, מה לעשות, הוא היה נפריע להן עוד לפני שהוא נהיה התווי של הדת הזאת, כן? ואז כדי לצאת מזה, הוא כתב שמותר רק אישה אחת, כי צריך לתת כבוד הדדי ושוויון מלא וכו', אבל כדי להצדיק את זה שלא כבר יש יותר מאישה אחת, הוא אמר, רק אם זה בהסכמת האישה הראשונה והשנייה והמשפחות שלהם, אז זה בסדר. זה ככה התרגיל, התרגיל כדי להצדיק את מה שכבר קרה רטרואקטיבית. בחיים היום מתחתים רק עם אישה אחת. בסדר? עוד שאלות, חברים? גירושים שלהם? מה זה? גירושים, יש? גירושים. יש, הם משתדלים אבל להימנע מזה כמה שאפשר. זאת אומרת, אם זוג בא ואומר, אנחנו רוצים להתגרש, אומרים לו, טוב, לכו תחיו שנה בנפרד, אחר כך שנה ביחד, כחברים, לא יודע מה. זה לא אוטומטית, זה לא באותה קלות כמו שזה, לא יודע, בעולם המערבי. משתדלים לעשות גישור. יש להם חגים ומועדים? ככה, רוב רובם של החגים והמועדים הם קשורים להולדת, הכרזת ומות שני הנביאים. יש גם את ראש השנה הבאי שחל ב-21 במרץ, זה יום השוויון בין היום והלילה, וזה מאוד מתאים לזה שהם מאמינים בשוויון. נורוז, אם אנחנו כבר בלוח השנה, אז אמרתי 19 ימים, 19 חודשים, אחד כפול השני זה 361 ימים. משהו לא מסתדר, כל שנה הם מוסיפים 4 ימים כדי לסגור את השנה, שנת השמש. אלה נקראים 4 ימי הנדיבות. גם הם חגים, יש להם גם בחודש האחרון בשנה, כלומר בערך 103 עד ה-21 למרץ, אצלנו, כן, לפי הלוח שנה של הלועזי. צום, מאוד דומה לצום הרמדאן, צום של תקופה של התארות שבו במהלך היום אסור לאכול. אוקיי? המטרה היא שונה מאשר אצל המוסלמים, אבל הרעיונות נלקחו בגלל שהדת נולדה באסלאם תחת אותם עקרונות. 19 חודשים בכל חודש, וזה לא מספיק כדי לסגור את השנה, שנת השמש. הם כן סופרים מחזורים של... זה לא בלי תאריך, זה פשוט, זה לא נחף כחודש, זה נחף כארבעה ימים ספר. ארבעה ימים ספר נחרב ארבעת ימי הנדיבות. תקופה. תקופה בשנה שנחרבת ארבעת ימי הנדיבות. תקרא לזה עיבור השנה כל שנה. לא יודע. ארבעה ימים אלה הם כל שנה, כן? פשוט כותב, נולד בארבעת ימי... ארבעה ימים מיוחדים. הם מתחתנים חופשיים, נוצרים... כמו שאנחנו חוגים היום רב, ארבעה ימים מיוחדים. אתה מכיר אנשים מפורסמים בעולם שהם בעין? שנייה אחת, אחד אחד. לגבי התבוללות, חברים, קודם כל בהאי יכול להתחתן עם כל מי שהוא רוצה. האדם השני לא צריך להיות בהאי, לא צריך להמיר את דתו. אוקיי? לכן כן יש מקרים של בהאי נשוי לאדם לא בהאי. זה בסדר גמור. עוד דברים שאסור, כן? אמרנו זו דת מודרנית ליברלית. הילדים בעיים אבל? אה? הילדים בעיים? אמרתי שלא. לא. גם אם שני הורים בעיים הילד לא נקרא.
הוא נחשב בעין עד גיל 15. הילד צריך לקבל את זה כהחלטה מודעת בעצמו. אני חוזר. אין דילמה, כן. לא שידוע לי, אבל זה לא שהבאים הוא איזה מסה קריטית באירופה. הם כן נרדפים עד היום בכל מדינות המוסלמיות, בפרס ובאיראן הרבה יותר גרוע להיות בהאי מאשר יהודי. חד משמעית. גרוע להיות בהאי מאשר יהודי, בפרס. אני כבר שכחתי מה הייתה השאלה על נישואים. מה זה היה? עוד דברים שאסור, אוקיי? זו דת מודרנית ליברלית, אבל עד לפני 170 שנה. כל הדברים כמו נישואים בני אותו מין, זה לא קיים, אוקיי? זה חד משמעי, נישואי מוחלט. כנ"ל יחסים לפני הנישואים וכו'. זאת אומרת, זה עדיין דת, כן? שבקטע הזה הם כן הולכים בקו שמרני. על האלכוהול דיברנו. בואו נראה מה עוד. טוב, להסביר לכם איך מקסחים את הדשא, חברים. אז ככה, זה פשוט רק דוגמה אחת לעד כמה קשה לתחזיק פה את הגנים. אז איפה הילד שענה פה קודם? חצי תשובה נכונה. חברים, התשובה היא מאוד פשוטה, היא בקסחת דשא. אבל מה אם פשוט משתמשים בקסחת דשא? זה כלי מאוד כבד, 50 קילו על גלגלים, תוך שנייה אתה מתעסק במורד המדרון. זה לא מספיק. צריך שלושה גננים. גנן אחד שהולך עם מקסחת הדשא מימין לשמאל לאורך המדרון, לא ממש לראות את הפסים מדי פעם. שני גננים שעומדים מעליו, על הפסים השטוחים, עם חבלים. אחד עומד עם חבל מחזיק את מקסחת הדשא. שני עומד עם חבל מחזיק את הבן אדם מקסחת הדשא, שלושתם זזים כך. חברים, זה מדהים לראות את זה, אוקיי? איך בעולם המודרני שלנו 2017. אבל כנראה שלא משתלם לעשות מכונה יהודית במיליונים כדי לקסח את הדשא בפעם בחודשיים. משתמשים פה בדשא מאוד מיוחד, זה דשא שנקרא טורוס, כמו שור בספרדית. דשא מאוד מיוחד, מאוד יקר. הוא גדל רק כשיש שמש. זאת אומרת בחוף בכלל לא גדל, בחוף לא צריך לקסח אותו בכלל. כשיש שמש הוא כן גדל. אבל נורא נורא לאט. לכן, הכיסוח דשא זה פעם בחודשיים בממוצע. פעם בחודש אולי, תלוי בעונה. פה זה נראה די מקוסח. אין לי סבייה, אין כלום. הלוואי שבעיריית ירושלים. תשמעי, הם גם, נגיד, עכשיו מדברים בחדשות על חיתכונית הדקל, זה שלא יודע, בתוניסיה 70% מהדקלים, שזה התמרים והתעשייה מספר אחת שלהם, מתה. פה, פעם בחודש, מגיע גנן מיוחד עם מזרק, כשאני אומר מזרק, חברים, זה 3 מטר. מזרק, דמיון מזרק, תכפיל אותו כאילו ב-100, כן? מגיע עם מזרק כזה ענק, תוחף את זה לתוך העץ, לוחץ, פשוט מזרק, אבל נותן מין חיסון כנגד חיקונית הדקל, פה מעולם לא נפגע אף עץ. עושים פה עבודה יפה. מה עוד? טוב, דיברנו על כל החסרונות. חברים, נסיים בגישה של הבאים לגבי העולם הבא. כי זו גישה מאוד מעניינת ומאוד שונה מכל מה שאנחנו מכירים. באופן כללי הבאים אומרים שבגדול אין לנו מושג מה מצפה לנו הלאה. אנחנו לא יודעים מה קורה בעולם הבא, מה קורה אחרי המוות, אבל כל מה שאנחנו חווים בעולם הזה נועד להכין אותנו לעולם הבא. ולצורך זה הם משתמשים באליגוריה, במשל מאוד יפה. תדמיינו, לא עוד לא תינוק זה, עובר ברחם אמו. מבחינת העובר, כל החיים שלו זה 9 חודשים. כל העולם שלו זה הרחם, הוא לא מכיר משהו אחר. אבל כל מה שהעובר חווה, לומד, מפתח, אנחנו שותים רק מים בגנים. עוד 10 דקות אנחנו בחוץ, אפשר לשתות חופשי, בסדר? כל מה שהעובר חווה במהלך 9 חודשים האלה, למרות שהוא לא יודע את זה, כל העולם שלו זה זה, כן? הוא מבחינתו, כשהוא עובר דרך
כשהוא יוצא זה כאילו מעבר לעולם הבא. כל מה שהוא חווה נועד להכין אותו לחיים הבאים. באותה צורה, באותו אופן, כל מה שאנחנו לומדים בעולם הזה, כל מה שאנחנו חווים, כל מה שאנחנו מפתחים, כל זה נועד להכין אותנו למה שמצפה לנו הלאה. יש שם עוד יפה ומעניינת. סכם אותם שם משפטים, אין לו מושג מה מצפה לנו בעולם הבא, אבל כל מה שאנחנו חווים פה, כל מה שאנחנו לומדים, זה בשביל להכין אותנו הלאה. כשהם רואים, כאילו העולם הבא ממשיכים עד אינסוף, כן? זאת אומרת, אתה לא יודע מה... זה פשוט נזכר מבינתנו, אבל לכל דבר שאתה חווה פה יש משמעות להכנה לעולם הבא. שאלות חברים? יש פארק מים, לא הבאנו בגד ים. רון, רון. דרוזים בטח. שבנה את מקדש הלוטוס בהודו, זה אחד הפרויקטים הכי יפים בעולם, ופה זה גם כן מין. אז כמה עלה כל המבנה? כמה עלה? הכל. כמה עלה? המספרים על לא המבנה. יהודי, הגנים. הגנים לפי הערכה 250 מיליון דולר. זה לא נשמע לי כל כך הרבה. מאוד יוני. מיליארד שקל. 250 מיליון דולר. לא כולל המבנים החדשים. לא, המבנים הם היו בתקציב נפרד בשנים קודמות, הפרויקט התחיל לפני. האדריכל דרך אגב שמורה לפה, הוא קודם בילה 3 שנים, להכיר את הטבע, להכיר את הסביבה, את הצמחים הארץ ישראלים, להכיר את הטופוגרפיה, רק אז התחילו לתכנן ורק אז התחילו לבנות. מה זה קרה דרך? אתה לא תזכור, פארמבוס סבא. פארמבוס סבא, אבל בוויקיפדיה אתה תמיד תמצא את זה. במקור פרסי, אבל הוא קנדי רוב חייו, והוא בהאי. את המקדש עצמו בנה פה מישהו אחר. חייב בקנדה? אה? חייב בקנדה, עד היום. בחיים. 250 מיליון לבנות. לפי הטענה שלהם, התחזוקה זה 3 מיליון דולר בשנה. אני לא יודע איך הם מצליחים 3 מיליון דולר בשנה. זאת הטענה. למה הם לא גובים כסף פשוט לאנשים כל שקל? זה עיקרון דתי. אחת הסיבות כדי להישאר עצמאים. עכשיו שהם היו מקבלים תרומה מאיזה מיליארדר, מאיזה טייקון. זה לא טוב, כל טייר. עיקרון דתי. באמת, עיקרון דתי. אין פה ביטוח, כמו במתים לכם. תתבע אותם, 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 תתב
מה עוד רציתי? מישהו פה שאל אותי שאלה קודם על מה זה היה? חברים, מי שאל אותי שאלה? קוראים על העקרונות של הדף. כן, קודם כל יש את המרכז מחקר, נכון, וחברים, פרופסור משה שרון, חברים, תזכרו את השם, אדם מדהים, משה שרון. משה שרון, זה שרון או משה כרמל? נכון שאני מדבר על זה משה כרמל, סליחה רגע? כרמל, אני לא מפקיד פה. אני אבדוק ואני אעדכן אותך, אוקיי? ברח לי השם כרגע. חברים, עשה מחקר מאוד מקיף, פתח באוניברסיטה העברית את מרכז למחקר הדאטה בהאי בארץ ישראל. יש לו נגישות לכתבים פה? יש לו, הייתה לו נגישות לכתבים. הייתה. אני לא יודע אם הוא פשוט, אם הוא מתעסק בזה ישירות כרגע, אבל הייתה לו נגישות לכתבים. הוא כתב, קרא את הספר, ספר הקודש, ותרגם אותו לעברית. התרגום היחיד שיש לעברית זה שלו. מה הוא מדבר? משהו כזה, זה כזה בערך, זה לא רק התרגום, זה גם ההערות שלו וההסברים שלו על המשמעויות מאחורי. קסוטו כזה, כן? ברמה הזאת. מאוד מומלץ. חברים, בואו נתקדם. תפקידם לבנות את התשתית לחזרתו של ישו. לכן הם נקראים גם טמפלרים, אומרים כבר יש עוד אותו פה, לא צריך כבר כנסיות, לא צריך טמפל. לכן מבחינתם הם לא בנו אפילו כנסייה, זה האנשים הכי דתיים, הם לא בנו כנסייה. יש להם בית עם שם למטה, אבל לא בנו כנסייה. הטמפל, המקדש מעכשיו נמצא בלב. בסדר. מה, ביפו? דלוני אבא. נכון, נכון, אבל זה מהדור השני. מהדור השני, אתה צודק. הוא התמענח, זה ישו, אז אמרו טוב, יאללה, בינתיים זמנית. בסדר. חברים, הטמפלרים פה בנו הכל כמו שהם יודעים לבנות בגרמניה. שתי קומות מעל הדלתות, תמיד יש את הפסוק האהוב על כל משפחה. הפסוק מהתנ"ך, בדרך כלל מעברים מהתנ"ך שלנו. הרוב, כן? הפסוקים שלנו קצת יותר מספיק לשון. אבל שתי קומות, חברים, מחסן למטה לקירור המזון. בגרמניה זה עובד יופי, בארץ ב-40 מעלות הכל הפח. כל מיני התאמות מיוחדות נגד שלג, זה נורא חשוב פה בישראל, בחיפה, ממש, כן, פה התאמות נגד שלג. וחברים, הקבוצה הקטנה הזאת... אבל אנשים לפני 150 שנה, כאילו זה מה שהם מכירים, כלומר לוקח זמן לצבור את הידע המקומי, כאן היה להם ידע מפלחים שעשו את הבתים שלהם מגללים וטחו בצורת הסוסים את קירות הבתים. פה יבוא המשיח, גם בירושלים יש משהו. יש לזה כל מיני הסברים, כל התיאוריה. איפה הייתי זכות הראשונה? אחר כך יפו, ירושלים, שרונה. יפו, שרונה, ירושלים, ואחר כך בגליל זה מנהיים. זה לא קשור. בני אדמות, בדיוק. זה לא קשור לאליהו הנביא או לכרמל או משהו מסוים. לא, יש משהו, אני לא יודע להגיד לך למה בדיוק חיפה. אפשר להגיד לא יודעים. בסדר. איפה שרתי? כן, אבל קצת על הקשר, כן? הטמפלרים מגיעים לפה 1868. מתי פחה אולי נוחת פעם ראשונה בחיפה? זה החניה של הצוויר? כן. זה החניה? כן. חברים, באיזה שנה בחה אולי נוחת פה לראשונה? מה זה פה, בחיפה? בחיפה. 1868, חברים. זה החניה. הטמפלרים מגיעים לפה כקהילה נוצרית, קהילה דתית, שמחכה למשיח. והעולם מגיע לפה משהו מגורש בלי קהילה וטוען שהוא המשיח, שהוא הנביא. אמרו לי, מבחינתם זה כל אחד מצא מין את מינו, והעולם בא ואומר להם, הנה, אתם חיכיתם לי, אני פה, הנה, קבלו אותי. הם אומרים לו, אתה לא ישו, אתה לא התגלמות של ישו, אבל בוא תסתרף אלינו, כל מה שאתה אומר אנחנו אומרים גם. ככה ניסו לשדל אחד את השני, בוא תסתרף אלינו, לא בוא אתה תסתרף אלינו, בסוף לא עבד. היה פשוט איזו אנקדוטה קטנה, הבניין הבא פה משמאל היה מין בית חולים כזה קטן. ואחד מהביקורים שלו פה בא אולי הרגיש לא טוב. הבניין הבא משמאל, ברחוב הכסף. זאת אומרת הבניין הבא, אגב. קשה לקרוא לבית חולים בית הרופא, זאת אומרת, זה אחר של הטמפלרים.
הפסוק האהוב על אותו, על אותם ספר באותו בניין, אלוהים שוכב כאן, אלוהים שוכב כאן. אז מה הם אומרים, כבר הנה, איזו הוכחה עוד אתם צריכים? מה יותר טוב מזה? הנה, אלוהים שוכב אתכם בתוך הבית. מבחינתם, אחד הבאים, בהאולה הוא ההתגלמות האלוהית, על שני אדם. בדיוק כמו שהטמפלרים אומרים שיש לו התגלמות האלוהית על שני אדם. לא מעניין. טוב, נחזור לטמפלרים חברים. קבוצה קטנה של אנשים, ממש כמה מאות אנשים, שינו את פניה של הארץ הזאת. שינו את פניה, באמת עשו מהפכות, הם הראשונים שהביאו לפה טכנולוגיות מתקדמות בכל התחומים, תעשייה, חקלאות. הם הראשונים חברים שפתחו בית ספר למורי דרך בארץ. פה בחיפה, מאחורי בית העם. הבית ספר הראשון למורי דרך בישראל. הם היו, אחד מהם היה הארכיאולוג הראשון, חפר אתר שמוכר לכולנו, שמגידו, אבל אצל הנוצרים זה ארמגדון. ארמגדון זה וואו, כן? לחפור את ארמגדון, מטורף. הם הקימו את קווי התחבורה הציבורית הראשונים, היו מעורבים בכל פרויקט. ספציפית לגבי התחבורה הציבורית, אחת האגדות מספרת, הם הקימו את קווי קרקרות, דיליז'נס, בין הערים. אחת האגדות מספרת שאחד הטמפלרים, החברה שלו גרה במושבה השנייה, הוא רוצה להחזיר אותה לבקר, אמר לו, מה אתה מטורף? זה ארבעה ימים על חמור. זאת הייתה דרך תחבורה היחידה עד אז. ארבעה ימים על חמור בין המושבות. אמר לו, אל תדאגי, אני אטפל. הטמפלרים סללו כבישים, הקימו קווי דיליז'נס, קווי קרקרות רשמיים, וזה היה קווי תחבורה ציבורית הרשמיים הראשונים בארץ. ועוד סיפור מאוד מעניין פה שקשור למושבות. רכבת, שום אחר. שום אחר, נכון, השתתף בבניית חלק מהקווים של הרכבת החיג'אזית. וחברים, יש עוד סיפור מאוד מפורסם פה, וזה הסיפור של האדם הזה. לורנס אוליפנט, חברים, קורא פה במועד הרחוב. לורנס היה אדם מאוד חשוב, קונסול, דיפלומט, עיתונאי, מה שאתם רוצים, עשה הכל. רק מה, לא ידע עברית, ערבית וכו'. בין היתר, הוא היה נשוי. אין פה כל שישי. אז בואו נתעלם. אין פה כל שישי. שזה יהיה הגולה של ההפגנות האלה, חברים. ללכת טוב עם אוליפנט, מצוין. כן. חברים, זאת אשתו היפה של לורנס אוליפנט, אליס. יפהפיה, נסיכת הכרמל, חברים, אהובה על ידי כולם. על ידי היהודים, הנוצרים, המוסלמים, הדרוזים, הבאים. כולם אהבו אותה לא רק ליופי שלה, אלא בעיקר בגלל האופי שלה. וחברים, לורנס אוליפנט, לורנס אוליפנט כאדם חשוב, היה צריך גם מזכיר ומתורגמן, ולכן הוא שכר את שירותיו של בחור צעיר. בחור צעיר, אתם כולכם מכירים אותו, אבל תכף, למי שלא מכיר עוד נחשוף. בחור צעיר, חברים. בחור צעיר. נחת התמונה שלו עם קטי זה? תכף. מי שיודע, בבקשה לשקט. בחור צעיר, חברים, בבניין פה במורד הרחוב גרו לורנס אוליפנט בקומה הראשונה ביחד עם אשתו יפה אליס, ובקומה העליונה גרו המזכיר שלהם נפתלי. מי שאתם יכולים לנחש כבר, רומן קטן של אמצע המאה ה-19 התפתח בין השניים האלו. מה, בין לורנס לבין נפתלי? לורנס. ואני רוצה לקרוא לכם חבר'ה קצת על הרומן הזה. גם אורן טוען שהוא לקח את התפקיד הזה בגלל שהוא היה מואב פועלדים. נכון, מה שאני קורא עכשיו זה מילה במילה מהספר. כאילו, תרגמתי להנגיד את זה עכשיו מתרגם חבר לעברית. זה נראה כאילו אין ביניהם שום דבר משותף. הוא יהודי, היא נוצריה. הוא אני, היא ענייה, היא עשירה. הוא לא בחור חתיך, היא יפהפייה. הוא רווק, היא אישה נשואה. לא, אין שום נימוס כמו כל הישראלים. והיא ניסתה ללמד אותו את הכללים הבסיסיים של איך להתנהג. הוא ניסה לבלות כל רגע לידה. החזיק מטריה כנגד השמש מעל ראשה בימים חמים. הגיש לה משקאות קרים. אבל בעיקר כתב המון המון שירי אהבה. לאליס. למרות ההבדלים העצומים ביניהם, הגורל חיבר אותם באהבה סודית. וחברים, אחד מהתוצרים של האהבה הזאת בן הזוג הזה
אולי זהו קטן. זה השיר הבא. Who the fuck is that? קרוב. לא סיימנו. יש, תבוא בבאה, זה 10 דקות מכאן, אבל זה לכיוון החניון. זה בית כנסת של חב"ד, זה בית כנסת די מיוחד, מהבחינה הזאת שבדרך כלל היהדות, בעיקר היהדות החרדית, היא די סגורה. דווקא פה יש בית כנסת שהוא נקרא בית כנסת הפתוח, ובטח הוא מזמין תיירים, מזמין גויים לבקר בבית כנסת, ולהכיר להם את הדת היהדות, את הדת היהודית, וגם את הגישה של חב"ד. אבל זה חב"ד, חב"ד ידועים בזה. נכון, עדיין, חב"ד ידועים בזה שיש להם בית פתוח ליהודים. יפה. מה שהם רוצים לקדם בהקשר לביטחון בני נוער, זה לא מקובל שלך. הם ניסו, הם שמו שלטים במלא כפרים ערביים, בהקשר לביטחון בני נוער, בגישה של בואו נתאחד כולנו סביב הדורות שמשותפים לכולנו, תחת אבי שלום עולמי. מה לעשות, כל השלטים האלה נשרפו בכפרים ערביים, וברגע שגילו שכתבו שם בפינה בקטן חב"ד. במימון המבסד חב"ד, כן. בפינה אחת בסד ובפינה שנייה חב"ד. כן. קטן על חיפה, חיפה זה עיר של דו קיום, מתגוררים פה בשלום, יותר מכל מקום אחר בכל מקרה. יהודים, ערבים, נוצרים, מוסלמים, דרוזים, טהאים, דת בדואים, אחמדים, למי שלא מכיר, זה דת של מוסלמים, דת של מוסלמים פציפיסטים, מדהים, מוסלמים פציפיסטים, ועוד שלט גורמים, יש לנו פה, נעובה מעבר לפינה, יש פה חבדיקים, בקיצור, הכל מהכל, הכל בשלום. כן, חברים, ולמרות כל האירוויאדה, אבל כולם חיים בשלום, בחיפה לפני 25 שנה. לחקור את הדו-קיום הזה, כי במקרה לפני 25 שנה יצא ככה שבאותו שבוע נפלו גם חנוכה, גם קריסמס, גם חג המולד וגם הרמדאן, עיד אל פיטר. הכל בשבוע אחד, אמרו יאללה, סיבה לחגיגה, החגיגה הזאת הפכה לפסטיבל שלם של חודש שלם, שכל דצמבר, כל שנה, חוגגים פה את חג החגים. המון פעילויות, אירועים, תערוכות, המושבה הגרמנית ברדי ניסנס וכל מה שביניהם. לפני כמה שנים הנושא היה סוכות, הנושא של התערוכה, כל שנה יש תערוכה בנושא שלנו, אנחנו הולכים לעבור עכשיו מתחת לפסל של זוג ביום חתונתו. רק לדבר, חניה שלנו. כן, אבל בעיקרון מולנו נמצא לנקוט העמותה לתערוך חיפה, שעושה שום דבר וכלום בשביל התערוך החיפה. לשרוד זה החניון הענק שבו היינו אמורים לחפות ברכבים. לפני שבוע נהפך לאתר בנייה, ולכן אנחנו קונים במורה לרחוב. עוד משהו? לא עושים כלום, קונים מסורת, גם משהו. נכון.
מתי יהיה שלום עולמי? איראן. תראי מתי יהיה שלום עולמי? כשבאיראן יהיה רחוב שנקרא ישראל. כן. חברים, תסתכלו מאחוריכם ומאחוריי. חבר'ה, הסגנון נראה מאוד דומה. ניחשתם נכון, זה הרובע הבאי. הבניין הזה היה במקור. בניין עולה הרגל הראשון, אחר כך בית הצדק. שלום. זה היה בית הצדק העולמי הראשון, אוקיי? מה שהפך את הפרלמנט שלהם, מה שראינו למעלה, ולאט לאט עבר. ברגע שזה עבר למעלה, זה הפך להיות פשוט בניין משרדים פשוט, וזה מה שהוא משמש עד היום. מאחוריכם חברים, זה גן שמוקדש לאשתו של השוק, שוגי אפנדי, הנין של בהאולה, מתחורה שם מתחת לאנדרטה בשיש הזאת. עוד השעה יש דרכי אמיתי, אולי להשתבר היתר. אבל הבית שאתם רואים מאחורי זה, זה היה הבית של שוגי אפנדי ואשתו. אשתו היא קיבלה אחר כך שם בהאי, אבל במקום קראו לה מרי מקסוול. מי שבנה את המקדש המודרני, קראו לו מיליאם מקסוול, נשמע מקצה מוכר? כן, לגמרי במקרה, כן? אבא של אשתו של שוגי אפנדי נבחר להיות זה שבונה את המקדש, אבל הוא עושה עבודה נפלאה שאת קווי המתאר, את הרעיון הכללי של שילוב סגנונות, נתן דווקא שוגי אפנדי כדי לייצג את הרעיונות של הדת. הבית שכאן מימין, בואו נתקדם טיפה, שנוכל לראות את זה. אבא. יש שינוי בסדר ממית אורן, אתה רוצה משהו? כן. בגדול מי שהפך אותה למה שהיא היום, הוא ושוגי אפנדי, בגדול הבן והנין הם אלה שעשו את הבוסט הגדול של הדת. עד היום זה משמש גם כמקום עלייה לרגל, כל בהאי מבקר פה. יש להם גם חג שבו מה שהם עושים זה פשוט לבקר בחדר שלו, זה כל אחד. באופן כללי החגים של הבהאי הם כל כך שונים מבחינת הצורה שבה חוגגים ממה שיש אצלנו. אצלהם פשוט הכל נעשה בשקט מוחלט. יש להם חגים שהם פשוט עומדים במשך שעות בשקט. או עושים הליכות, כאילו, אתה רואה אלפי אנשים הולכים, אף אחד לא מוציא הגה. זה למה זה לא מתאים למשפחה שלנו, לדוגמה. משפחה שלי תרוג אחד השני בדרך. כן. רעש. איך ישראלים יכולים להסתכל לדבר כזה? זה לא עובד. זה לא עובד. הבית הזה שייך אליהם גם, נכון? כן, כן. זה הבית של אבדול בהא. וזה? זה היה חלק מהמשפחה של אחיין. אחיין, עכשיו זה קונסרבטורים למוזיקה. למה זה נמכר? אבל זה סיפור יפה גם כן. זה היה חלק מהמשפחה הבאית, מהמשפחה של בהאולה. אבל מה לעשות, האחיין בחר להתחתן עם מישהי מהמשפחה של חאג' אמין אל-חוסייני. למרות שהבהאים היו ככה מאוד ניטרלים בין היהודים לערבים, ובכלל חופש מוחלט, כן, מותר להתחתן עם אנשים מדת אחרת, הכל בסדר. הבעיה הייתה שהם היו מסוסחים עם משפחת חאג' אמין אל-חוסייני. וזה שמישהו מהמשפחה הלך להתחתן עם האויב, זה יהרג ובל יעבור, הוא נודע מהמשפחה, נזרק, והבית כבר לא היה שלו, ולכן הוא נמכר, ולכן ברוב הבהאי יש פה בית אחד שהוא לא בהאי, אוקיי? והפך לקונסרבטורים למוזיקה. בואו. הם לא בהאים אותם. כי הם לא הכירו במוסד של בית הצדק העולמי. מי אתם מדברים? את מי לא הכירו? יש באקו, בחלק הדרומי של אקו יש אזור שבו לרוב שרידים מהמשפחה הבהאית המקורית. אבל הם כבר לא רואים את עצמם כבהאים. לא טוב, אנחנו שרידים שהם בהאונה, אנחנו... מה, מסלמים?
אז מה זה המבנה הזה פה בצד שמאל? אני פרשתי אחד מהם, הוא היה חילוני לגמרי. מה זה הבית הזה? ופה גם אין עלייה לרגל, שם הכיף. זה בית נחוש? אני שתרגם לאנגלית. אני שתרגם לאנגלית, הוא היה פחות דמות רוחנית, אבל הוא ממש בנת התשתית והממסד של כל הדאטה בהייט בעולם. כל מה שאנחנו טיילנו היום, כל הבניינים שראינו, זה הוא עשה. הכל. שוגים. כן. זה הדוגמה הכי טובה. אנחנו עושים סיכום, חברים. עשינו מסלול יפה. תזכיר את השם שלך. כן, למי שלא יודע, אני. לא, תספר שוב, לא תגיד איפה שאתה גר בעיר עתיקה. דניאל סיגר, אתה רוצה את הסיפור המשפחתי מההתחלה? זה אני כבר יודע בעל פה. בעל פה, בסדר. באתם לאשדוד, בטיול אחרי 3 חודשים באתם לפה למעלה. עכשיו אתה צריך לזכור. מתי אתה עובר לעיר? מה זה? מתי אתה עובר לעיר? לעיר? כן, לא חשוב לזה, לעיר. חברים, התחלנו במרכז הכרמל, עשינו טיול אורך טיילת לי. נקראנו קצת, גם כל מיני דברים שקשורים לחיפה, אבל גם קצת על ציונות, הסיפור של אלטוילן, קצת הסיפור המשפחתי האישי שלי, של רפיוזניקים, צירופניקים, וגם ואיך זה מתקשר לנוף היפה של חיפה. עשינו סיור לכוח הגנים, כולל ביקור בסרט, במרכז מבקרים, במקדש. נקראנו את הדמיון ההזוי בין החזון של אבדול בהר, הבן של בהאולה, והרצל, ממש הזוי הדמיון בין שניהם. וסיימנו קצת בסיפורים על המושבה הגרמנית והרובע הבאהי. חברים, יש סיור מאוד עמוק של הבאהי, תמיד יש עוד מה לעשות. בעתיד אולי נארגן סיור לאורך גני הקשת. אוקיי, שזה 4 הבניינים ה... אני יכול להגיע לזה, כן. אני יכול להגיע לזה. יש דרך אגב עוד בניין בהאי, לא בניין. יש את הבית קורות ליד מוזיאון ההפלה? יש שם ליד סטלה מאריס אובליסק. אובליסק, מונימנט כזה. תניה פור. אני לא זוכר את השם, אבל לא, זה מקום סגור, אתה לא יכול לגשת לזה. לפי הבהאים, כשיגיע השלום העולמי, כשיהיו 150 מקדשים בהאים בכל העולם, אז שם יקום המקדש הכי גדול. זה יהיה שלום עולמי והכל יהיה נפלא ויפה ומרוד ומקדים ופנים עובדים יעוף. תשמע, דת יפה, מעניין, באמת מרתקת, קצת מרותקת מהמציאות. גם פרס. כן. הליגוריה יפה. כן, דת השלום. חבר'ה, תודה רבה. כן, חיות כפיים, מגיע. תודה רבה חברים, מאוד נהניתי. חברים, חשוב לי להגיד עוד משהו. אני עושה כל יום רביעי סיור כזה בחינם באנגלית. לא עם אותם תכנים, כמובן שלעמיתים לטיולים מוסיפים הרבה תכנים, הרבה תוכן אקסטרה, אבל המסלול, מסלול דומה, עושה כל יום רביעי באנגלית בשעה 10:30, גם כן אותו מסלול, ומסיים גם עם פעימות בוועד. מי שרוצה חברים, אני אתן לו תעשה ביקור. מי שרוצה את הסיור של יום רביעי חברים, זה נקרא Free Tours Haifa. חפשו בגוגל. כן, כן, מה שעשינו היום. מגנאים עד לפה. חינם כל יום רביעי באנגלית, זה מיועד לתיירים. יום רביעי חברים, זה לא, זה חינם בקטע של מבוסס על טיפים. אוקיי, אתם מכירים את הקונספט בטח כמו בחו"ל, אז אני יזמתי את הזה של חיפה. אז הלך יצאו בקבוצה של מורי הדרך על ה... כן. ראיתי איזה התקפות ארסיות, וואו. כן, הלך יצאו בקבוצה של מורי הדרך, אני לא היחיד, אבל... על מה? על זה שהוא עושה בחינם? אבל כן. וואו, מורי דרך מדריך בחינם, איזה אסון! כן, לא, אני הייתי באלה, כאילו... הוא התחלתי את זה, שרגע לפני שסיימתי את הקורס, כדי ככה להתחיל לסבור ניסיון ושם. אומר מי שרוצה כרטיסי ביקור, בבקשה. ותכירו פרי טורס חיפה. מי שרוצה חברים שאלות, איפה יש פה מסעדות כשרות וכולי, אני אשמח להסביר ולהכווין, אני מכיר את כל המסעדות באזור, רואים עליי, לא? מי שרוצה... תגיד המבע הזאת... איפה מסעדה כשרות טובה? איפה, מה אתם אומרים?